דוקטור דוד שפירא מאוד שמח להיות עוד פעם אצלך. שמח גם אני, הרבה זמנו נפגשנו. <laughs> נכון, נכון. בהחלט אה, אירוע. כן, ערב ואנחנו פסח. ערב פסח, וכמובן נדבר על פסח. איך לא? אז בוא נתחיל משאלה פשוטה, ממתי בעם ישראל חוגגים חג פסח? האם בתקופת המקרא חגגו אותו? שאלה של זו שאלה מצוינת. כשאנחנו מסתכלים בכלל כחוקר מקרא, אתה קורא את תרי"ג מצוות שיש לנו בתורה, ואתה שואל, מתי יישמו אותם? באיזה תקופה יישמו את החוקים הללו? את המצוות, את האיסורים? ואם נתמקד אולי בנושא של החגים, ‫אז כשאנחנו לוקחים את העניין של החגים, אנחנו נראה ש... אם ניקח את הפרקטיקה, אם חגגו אותם, החל מספר יהושע ועד דברי הימים, אפשר לומר שזה מכסה איזה 700-800 שנה, האם באמת חגגו או לא חגגו את החגים? אז אנחנו כבר דיברנו על זה בעבר, שראש השנה, בכתובים אין לנו בכלל אזכור של חגיגה של ראש השנה, לא מופיע. גם יום כיפור לא מופיע. ‫שחגגו אותה, ‫שעם ישראל חגגו את יום כיפור. ‫את שלושת העליות, הרגל, ‫שהם בעצם חגים שהם חגים חקלאיים, ‫יש סימנים שכן חגגו. ‫ובספר נחמיה, ‫עזרה ונחמיה מתעסקים בזה, ‫למשל יש את האירוע של חג הסוכות. ‫אומנם הוא שונה קצת ממה שכתוב לנו בתורה מבחינת ארבעת המינים, זה לא בדיוק אותם ארבעת המינים, הסוכות שבנו והם אספו את הסוכות, אבל בכל אופן יש שם את האירוע של החגיגה, שדומה ויש בה משהו אל המצוות שמקיימים אותם. אבל אני חושב שהחג שאולי הכי חשוב מבחינת החגיגה, הפרקטיקה שלו בציבור, זה היה באמת חג הפסח. ‫ואת חג הפסח אנחנו שומעים לראשונה ‫בספר מלכים ב' בפרק כ"ג, ‫כאשר בתקופתו של יושיעא, ‫בשנת מלכותו ה-18, ‫שזה 622 לפני הספירה, ‫הרבע האחרון של האלף של המאה השביעית לפני הספירה, ‫אנחנו מתגלה אז ספר התורה, ‫ספר משה, תורת משה, במקדש, ‫על ידי שפן חלקיהו הכהן, ‫מדבר את זה לשפן בן אציליהו. וכאשר מקריאים ליאשיהו את מה שכתוב בספר, אז הוא קורע את בגדיו וחוזר בתשובה, ושם באמת נאמר וכתוב בצורה הברורה ביותר, שהוא נותן הוראה לחגוג את חג הפסח מכיוון שלא נהגו לחגוג את פרס חג הפסח מאז תקופת השופטים. כך זה נאמר שם בספר מלכים, מלכים ב'. ואכן, אבל לא כתוב שם כיצד חגגו. ‫האם... מה היו המצוות ‫וכיצד חגגו אותם? זה לא כתוב. ואגב, אולי אם יתאפשר גם, לדבר אולי אחר כך, יש עוד אזכור אחד לחגיגת הפסח, תקופה יותר מאוחרת, בספר, יותר מאוחר, בספר דברי הימים, שכנראה נכתב בתקופה הפרסית, בספר דברי הימים מדובר על פסח מתקופתו של חזקיהו. ‫חזקיהו היה הסבא רבא של יאשיהו. כ-80-90 שנה לפניו, שנת 727 הוא עלה לפני הספירה לשלטון, חמש שנים לפני חורבן ממלכת ישראל. אז אולי אפשר יהיה אחר כך גם כן ‫לצוחח על העניין הזה. בכל מקרה, יש לנו ממצא מדהים, ארכיאולוגי מדהים, שמספר לנו על כיצד חגגו בתקופת המקרא את חג הפסח. אנחנו מדברים על כך שבשנת 1893 התחילו לצוץ פפירוסים ותעודות באי אלפנטינה, האי יב שבמצרים. האי יב ממוקם על הנילוס באזור אסואן. אסואן זה הנקודה הדרומית ביותר שהייתה אז בשלטון המצרי. מול אסואן, היה שם האי, ושם מסתבר, כעולה מתוך אותן תעודות שמצאו שם, מצאו שם עשרות פפירוסים. אגב, מי שכתב על ה... את הפפירוסים האלה, לו, והם מופיעים היום בארבעה כרכים, זה פרופ' בצלאל אה, פורטן ‫ופרופ' עדה ירדני, זיכרונה לברכה. הם תרגמו ופרסמו את זה. ושם מסתבר שישבה קהילה יהודית, מושבה יהודית צבאית. שלפי דברי פורטן, ‫ככל הנראה היא מתקופתו של מנשה. מנשה כידוע, היה וסל של אשור, ‫וכשאשור כובשת את מצרים, הם מבקשים ממנשה שהוא יהיה אחראי, שישלח לכם למצב יהודאי שיהיה שם ממש על גבולה הדרומי של מצרים, ויגן על מצרים. ואכן, הגיעה לשם הקהילה. ומסתבר שהקהילה... צריך להגיד שלגבי מנשה, יש אזכורים במקורות מסופוטמיים, ‫אשוריים, של חיילים שלא משתתפים גם במלחמות אחרות, גם בצפונה של האימפריה באורארטו. יש כל מיני רמזים כאלה <שקילה> להשתתפות שלו. לכן זה מצב שאנחנו די היסטורית מבינים אותו. הוא כנראה שולח חיילים לפה ולשם, זה, ‫איך זה שאומרים נבור. לו. כן, ‫-זה היה נהוג. תשמע, מנשה מלך, הוא היה המלך שמלך הכי הרבה שנים. 55 שנה הוא מלך, מ-698 עד 642 הוא מלך לפני הספירה. ובתקופתו הייתה תקופה שקטה, כי הוא קלט, הוא הבין, הוא ראה, כשהוא היה ילד, הוא ראה מה קרה לממלכת ישראל, אצל אבא שלו, חזקיהו, כיצד נפלה ממלכת ישראל, כיצד האשורים התייחסו לעם. ב-701 היה אז את המלחמה, את הפלישה הגדולה. של האשורים ליהודה אחרי שחזקיהו ניסה למרוד בהם הם עולים כמעט מחסלים את כל ממלכת יהודה את לכיש ואיכשהו יהודה ירושלים ניצלת בזכות לפי מה שכתוב היה היה אבל אז... אבל עדיין החורבן היה אדיר החורבן היה אדיר ירושלים ניצלה כי הם היו חייבים לחזור ומנשה רואה את זה וחי את זה והוא מבין ‫שאנחנו צריכים להיות, ‫העם הזה כאן בתקופה הזאת, ‫צריכים להיות עם הצד המנצח, ‫עם הצד של אשור. ‫ואכן, האשורים באמת אכן סומכים עליו ‫ונותנים לו לשלוח אל מצב יהודאי, ‫לאי אלפנטינה. ‫אלפנטינה, אגב, זה השם שהיוונים נתנו לה, ‫השם המצרי הוא יב, ‫שם של פילים יב, <אד> זה כנראה <אד> שם עם. <אד> ‫-אני שגם <אד> השלטון שלו הוא בתקופה של... שיא הכוחה של אימפריה אשורית, אותה אומרים הפקס הסיריאן, התקופה הזאת בדיוק, הוא שולט באותה תקופה, ולכן זה גם כנראה משפיע. זאת אומרת, כן. זה שיא הכוחה של אימפריה, כן. נגיד מושג נכון, נאו-אשורית. אז ובכן, אנחנו מדברים על כך שמגיעה לשם קהילה בתקופתה, תקופת אשור, מושבה יהודית שמתבססת שם, לידם, והם מנהלים שם חיים יהודים רגילים, ממש, ועד כדי כך שהם הקימו שם בית מקדש. הקימו שם בית מקדש לאל יהוא, שגם נשלט, כפי שנראה עוד מעט, על ידי ירושלים, הבית המקדש בירושלים. וכשמתגלים הפפירוסים הללו, שהם אגב כולם, רובם כתובים בכתב הארמי, שזה היה אז הכתב ה... הדיפלומטי, מה שלא סיפרתי זה שיש לנו עדות שב 525 בתקופתו של קנבוזי השני, הראשון השני, בית המקדש היה קיים כבר שם. זאת אומרת, כאשר הפרסים, קנבוזי זה כבר הפרסים, ‫כובשים מה... מהאשורים את כל האימפריה, הם גם כובשים את מצרים. והם משאירים שמה את אותה קהילה, מושבה יהודית, ונותנים להם חסות. הם שומרים עליהם. צריך להבין יב יש מקדשים מצריים. המקדש חנום, האל חנום, אחד המקדשים המפורסמים, גובל במקדש יהור. וכשהמצרים מסתכלים ורואים באי ההוא, במקדש ההוא, שמקריבים קורבנות, ואיזה קורבנות? קורבנות, הרי לכל המצרים, כל האלים שלהם הם דמו, דמות של פרות וראמים, ‫וחנום עצמו היה דמות של ראם, וזה היה מוציא להם את ה, ממש את העיניים לראות את הדברים הללו. ובכן, אותה קהילה קיימת שם, ומה שקרה, בשנת 410 לפני הספירה, נחרב המקדש הזה. היה איזשהו כמה תקופה מסוימת ‫שההפיכה הפרסי לא היה שם, הבן שלו היה שם, וכהני חנום עולים על המקדש ‫ושורפים אותו. יש לנו עדויות בפרחי פירוסים האלה שהתגלו שהקהילה מבקשת את רשות השלטון הפרסי לבנות את המקדש מחדש. ‫גם מירושלים, ‫ירושלים לא נותנים להם תשובה. ‫הפכה של יהודה מתיר להם להקים מחדש את המקדש, ‫ובלבד שלא יקריבו קורבנות. ‫רק שיעלו קטורת, ‫אבל שלא יקריבו קורבנות, ‫ואכן הם מקימים שם, ‫מקריבים שם קורבנות. ‫העדות האחרונה שיש לנו ‫מאותה קהילה היא משנת, מפפירוס ‫משנת 399 לפני הספירה. ‫בתקופה הזאת כבר הפרסים... ‫כבר נסוגים ממצרים, ‫ובכלל, כל האימפריה הפרסית ‫מתחילה לרדת מגדולתה. ‫וככל הנראה, כהניך נום ‫באיזושהי צורה מגרשים משם ‫את הקהילה היהודאית שישבה שם. ‫אין לנו עדויות על בדיוק מה שהיה שם. ‫אבל מה שהדבר אולי המופלא ביותר, ‫זה באמת אותם פפירוסים. שמגלים לנו איך חיה הקהילה הזאת. ויש לנו פפירוסים שמדברים על עניין של קרקעות, על עניין של, של דת, של שמירת שבת, ועוד מעט גם נגיע לשמירת, לפפירוס, לעניין של פסח. יש לנו את העניין של מעמד האישה. זה פשוט מדהים לראות איך מעמד האישה באי יב היה, אתה יודע מה, האישה הייתה במעמד הרבה יותר גבוה מאשר היום. ‫בעדות החרדיות שלנו. ‫אישה יכלה לזרוק את הגבר מביתי, ‫אם רק הייתה רוצה, ‫לגרש אותה בלי, ש... בלי שום בעיות. ‫ויש לנו אה, קר... אה, פפירוסים של גיטים, ‫של קידושים ושל גיטים וכל הדברים האלה, ‫ואנחנו לומדים על הדברים האלה ‫את כוחה של האישה שהיה שם במצרים. ‫אגב, גם הנשים המצריות היו די כאלה. ‫בכל אופן, יש לנו שם... שמה... ‫עולם ומלואה, לא שמתגלה לנו, ‫על המושבה היהודאית הזאת שם, ‫שהיא הייתה שם קרוב ל-250 שנה, במקום הזה. ‫בין הפפירוסים שמתגלים, ‫מתגלה פפירוס שנקרא, ‫שבמחקר אנחנו קוראים לו ‫פפירוס פסח. ‫אנחנו מדברים על קשר ‫שהיה בין המקדש בירושלים ‫לבין המקדש ב... ‫המקדש ב... יהוא ב... ביב. ‫כאשר בעצם מקבלים הוראות. היהודים, היהודאים שיושבים ביאב מקבלים הוראות מהמקדש בירושלים. ואחד הפפירוסים המפורסמים הוא אותו פפירוס של פסח. ואני אקריא לכם את ה... נקריא לך אלכס את הפפירוס הזה כי זה הפעם הראשונה. אנחנו מדברים 418 לפני הספירה. זה הם... התקופה של עזרא בנחמיה. לתקופה התקופה של, של שיבת, ‫מיד אחרי שיבת ציון, ‫עזרה ונחמיה. עומד מקדש בירושלים, מקדש זרובבל, שעוד נמצא שם, והמקדש הזה יודע שיש מקדש יהו באלפנטינה, ביב, והוא שולח להוראות. לא וככה כותב, <coughs> ‫אני אקריא, אתחיל להקריא את זה בארמית, זה כתוב בארמית, אל אחי ידניה וחנותה, חילה יהודיה, אחוכים. חנניה שלום אחי אלוהיה ובעברית אל אחי, אל אחי ידניה וחבריו חנותה חיל המצב היהודי צריך לזכור הם כבר מזמן לא חיל מצב אבל הם עדיין נקראים משפחות שחונה על דגלו כל המשפחות שחונות שם כל משפחה על דגלה כמו בשבט זבולון על דגלו שבט יהודה על דגלו כן חיל המצב היהודי מאחיכם חנניה ישמור השם אתכם. ועכשיו, שנת מלכותו החמישית של המלך דרייבש, נשלח מהמלך אל ארסמאס. ארסמאס היה הפיכה שם. עכשיו אתם סופרים, 14 יום בניסן, וביום ה-14 בערב, עשו, מה עוד מעט נדבר על זה, מיום 15 ועד 21 בניסן, חג המצות תשמרו. שבעה ימים תאכלו מצות ותהיו טהורים. ובהמשך, אל תעבדו ביום החמישה עשר וביום העשרים ואחד. אל תשתו ואל תאכלו חמץ, ושחמץ לא ייראה בבתיכם מיום ארבע עשרה בניסן ועד החמישה עשרים ואחת בניסן, וכל חמץ שברשותכם נעלו וחיתמו בימים אלו. זה מדהים, מכיוון שיש לנו פה כאן מסמך חוץ מקראי. ‫מהמאה? הוראות ברורות. עם הוראות שאנחנו חוגגים אותן היום. זה לא רק שהן ברורות, שאנחנו חוגגים אותן היום בדיוק. ‫מי"ד ועד חבד אה, אה, שביעי של פסח, תשמרו שבת של החג הראשון ושבת של החג האחרון, ש <חמץ> שחמץ לא ייראה, אל תאכלו חמץ. זה פשוט מדהים כשאתה קורא את הדבר הזה ואתה אומר, 2500 שנה. אין לנו עוד שום חוק שמופיע לנו. מהתקופה הזאתי שיכול לאשש באמת את מצוות התורה שיש על העניין הזה של פסח וזה דבר שהוא, שהוא מדהים. אגב, את המילה פסח דילגתי עליה כי היא משוחזרת כפסח אבל ככל הנראה בפפירוסים ובכלל לא דיברו על חג הפסח במצרים דיברו על חג המצות מכיוון שפסח יש לו קונוטציה של משהו לא טוב שירא למצרים. ולכן, פסח על מה שמהמובן השם, כן. פסח. ולכן החג הוא חג המצות ולא חג הפסח. צריך להגיד כן. גם שיש קריאה אחרת של המגילה הזאת, כמו שהציע פרופסור אדלר, אני לפני כחצי שנה דיברתי איתו בנושא הזה, יש לו דעה אחרת, הוא חושב שהוא שה... קורא את אותו טקסט, אבל מגיע למסקנה... ‫שמה? ‫שזה לא, לא קשור לפסח, כאילו, ‫זה משהו אחר, הם מדברים על משהו אחר. ‫לא, אני, אני... רק אומר שיש קריאות תוספות <laughs> לטקסט. ‫כן, הזה, אני... אבל בסדר, זה אנחנו זה. נלך ‫עם כן? הקריאה שלך ועם רוב המומחים ‫כשהם קוראים לזה. ‫-כן, זה, זה, כן. את זה. זה... אני חושב יותר ברור ‫מזה לא יכול להיות. ‫זה מדבר בהחלט על העניין הזה. ‫ומי שרוצה לראות יותר מחומר, אז בהחלט יש תרגומים, ‫כפי שאמרתי, בארבעה גרכים, ‫של פרופ' בצלאל פורטן. ‫ואפשר לראות וללמוד המון ‫באמת על <coughs> צורת החיים ‫שהייתה שם ביב, במושבה הזאת, ‫שהתקיימה קרוב ל-250 שנה. ‫עכשיו, אנחנו פה מדברים <coughs> ‫על תקופה יותר מאוחרת. ‫אני רוצה לחזור אחורה בזמן, ‫למלכנו האהוב חזקיהו. ‫ואותו מלך חזקיהו, כנראה, אני לא יודע, ‫מנסה לעשות איזה סולחה עם הישראלים או... אני לא יודע, או שהוא רוצה או שהמקדש בירושלים, ‫וירושלים תהיה על גם ‫גם בישראל, פה אפשר לפרשן אותו בצורה שונה, אבל הוא מזמין לעשות את פסח אצלו. אתה יכול להסביר לנו קודם כל מה זה אז לעשות פסח, כאילו, למה הכוונה? כן. האמת, מה, ש... מה שסיפרת לנו עכשיו מופיע בספר דברי הימים, דברי ימים ב'. ואכן אנחנו מדברים, חזקיהו עלה לשלטון ב-727, חמש שנים לפני חורבן ממלכת ישראל. המצב בממלכת ישראל לא טוב, וחזקיהו מנסה לאחד את שאריות ממלכת ישראל למד... לעם אחד, למדינה אחת. לפני שמגיעים מהאשורים ‫והורסים ומחסלים אותם לגמרי. כן, ‫-צריך להגיד שישראל כבר נפגעה קשה מאוד מהאשור. מה שנשאר זה ישראל מצומצמת סביב שומרון, נכון. זה כבר לא ישראל המעצמה הגדולה. כן, כן. עכשיו, אני אחזיר אותך טיפ-טיפה כמה מאות שנים קודם, כאשר התפלגה הממלכה, ‫כ שנה קודם. הממלכה מתפלגת ירובם בן נבט, מפלג את הממלכה ומוציא את ממלכת ישראל אחרי כל הסיפור הזה עם רחבעם, ש... עם, עם הנערים, לפני. שהוא שומע בצד הנערים, אבי ייסר אתכם בשוטים ואני ייסר אתכם בעקרבים, ואז חל הפילוג. ‫ירובעם עושה כמה דברים, פעולות בידיות. ראשית הוא מקים שני מקדשים, אחד בגבולות ממלכת ישראל, אחד בבית אל ואחד בדן. ‫הוא מעמיד בהם את העגלים. ‫אלה שני הדברים שהוא עושה, ‫הדבר ראשון שהוא עושה מיד. ‫כאשר הדבר השני הוא עושה, ‫הוא מעמיד כהנים מקצות העם, ‫שהם אינם לוויים, <coughs> ‫והוא עושה עוד דבר אחד, ‫הוא משנה את מועדי החגים. ‫ואת החג של החודש השביעי, ‫שהיה חג הסיף, ‫סוכות, 15 לחודש, הוא עושה ב-15 לחודש השמיני, שזה מר חשוון. ואת החג שהיה בי"ד, בדיסן, בחודש הראשון, ב-14 לחודש הראשון, הוא משנה ל-14 בחודש השני. זה, זה דבר שהוא עשה את זה. ‫הסיפה שהוא עשה את זה בעצם כי צריך להבין שהחג... מאחר מדובר בחגים חקלאיים, ‫הבשלה של הפרי והסיפיף, ‫האסיף והכל בצפון, היה קצת יותר מאוחר מאשר בדרום. ולכן זה, הוא משנה את הדברים האלה. אם אנחנו מדברים כרגע, מה שקורה כרגע עם חזקיהו, מה שחזקיהו מנסה לעשות ולשדל את שאריות ישראל לבוא ולהצטרף אליו, הוא אומר להם, רבותיי, אם תבואו ותחגגו אצלי את חג הפסח, אני אחגוג את זה לפי הדין שלכם. בחודש השמיני, החודש השני, ולא בחודש הראשון, וזה דבר מהמם. חזקיהו הצדיק היה מוכן להפר חוק מקראי, כן? חוק מקראי שמדבר על החג הפסח בחודש הראשון, ולעשות את זה בחוק השני למען שלום בית. אני יכול להקריא לכם את ה... בפרק, ממש, בספר דברי הימים. פרק ל' וישלח יחזקיהו על כל ישראל ויהודה וגם מגרות כתב על אפרים ומנשה לבוא לבית אדוני בירושלים לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל ויבייץ המלך ושרה וכל הקהל בירושלים לעשות הפסח בחודש השני כי לא יכלו לעשותו בעת ה', כי הכהנים לא התקשו למדי ועם לא נאספו לירושלים. עכשיו לא מדובר פה על פסח שני כי מדובר כאן ממש על שבעה ימים ולא על, על יום, מדובר על פצח שני הוא עוסק רק בקורבנות. ואז בהמשך גם כתוב ויאספו, ויאספו ירושלים, ויחלו באחד לחודש ויאספו ירושלים עם רב לעשות את חג המצות בחודש השני, קהל לרוב מאוד, וישחטו הפסח בארבע עשר לחודש השני. וזה, וזה אה, הדבר המדהים הזה שבין מה, שק, מה שקרה ויעמידו דבר, דבר להעביר קול בכל ישראל מבאר שבע ועד דן לבוא לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל בירושלים כי לא לרוב עסוק הכתוב וילכו ארצות באיגרות מיד המלך ושריו בכל ישראל ויהודה וכמצוות המלך לאמור בני ישראל שובו אל אדוני אלוהי אברהם יצחק בישראל שוב אל הפליטה הנשרת לכם מכף מלכי אשור ואל תהיו כאבותיכם וכאחריכם אשר מעלו באדוני אלוהי אבותיכם ויתנם לשם כאשר אתם רואים עתה אל תקשור פכם כאבותיכם תנו יד לאדוני ובואו למקדשו אשר הקדיש לעולם ועבדו את אדוני אלוהיכם וישב מכם חרון אפו וכולי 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 ומה שקורה בסוף בסופו של דבר שמרבית העם לא נהנים לקריאה הזאתי היחידים והיו ארצים עוברים מעיר לעיר בארץ אפרים ומנשה ועד זבולון והיו מחכים עליהם ומלהגים בהם כן לא שמעו בכולם וצחקו עליהם אך אנשים מאשר ומנשה ומזבולון נכנעו ויבואו לירושלים ו... בסופו ‫זאת אומרת, ש... לפי התיאור, ‫הייתה הצלחה חלקית. ‫הייתה הצלחה, הצלחה חלקית, ‫אבל הרעיון הזה, שעומד מאחורי העניין הזה של למנוע את, את חורבנה של ממלכת ישראל, ‫את חורבנה של העם, ‫לאחד את העם, ‫מותר, היה לו מותר לחזקיהו צדיק, ‫היה לו מותר לעשות את זה, ‫אפילו ב, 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 בכך שהוא ביטל חוק מפורש, מקראי, ‫שהיה ידוע באותה עת. ‫השאלה היא אם אנחנו יודעים ‫מה זה פסח אז אצל חזקיהו, ‫למה הוא התכוון לעשות פסח? ‫כי אז יש מקדש, ‫יש מקדש בירושלים, ‫בטח <coughs> היו קורבנות. ‫היה פסח הוא, כמו שאנחנו מכירים אותו? ‫או שזה... ‫-זהו. <coughs> ‫זו נקודה שצריכה לבירור. ‫אני קצת דילגתי על זה, ‫לא רציתי להעריך את הדברים, ‫אבל צריך להבין, ‫בתורה יש גם ציווי לפסח שני. מה פסח שני אומר? מי שלא הספיק לעשות את הפסח הראשון ב-14 לחודש הראשון, או שהוא היה טמא, או שהוא היה בדרך ולא יכל להקריב קורבן, מצווה לעשות את זה חודש אחד, אחר מכן בחודש השני. אבל החג של החודש השני הוא חג רק של הקרבת קורבן. אין בו איסור של אכילת חמץ. אין בו עניין של שמירה של שבעה ימים. לא היה שבעה ימים, זה היה יום אחד בלבד של הקרבת קורבן פסח שני. ולכן, מה שעושה כאן חזקיהו, כן, מה שהוא עושה ומציע, זה לא פסח שני. למרות שכתוב שם שכשהוא מקבל את המקדש מבנו, ‫יחזיהו, הוא מקבל את המקדש, המקדש היה, היה, לא היה מתואר, היה צריך לתאר אותו. והייתה להם בעיה באמת לעשות את הפסח בשנה הראשונה. אבל אחרי שתיארו אותו, לא הייתה מניעה להקריב קורבנות במקדש. וכאן, בפירוש, מה שהוא מציע לעם, לעם ישראל תבוא, הוא אומר, אני, אתם תעשו את הפסח כמנהגכם, בחודש השני, לא בחודש הראשון. חבריי, רציתי לספר לכם שהספר שלי, שיצא בעברית, יכין ובועז, יש לו כרגע את הגרסה האנגלית שלו. מהדורה שנייה, קצת יותר נרחבת, עוסקת בעוד נושאים מוספים, מופיע ונמכר באמזון גם בצורה דיגיטלית וגם בפורמט המודפס. אתם מוזמנים להיכנס, לרכוש ולהתעניין. הלינק לקניית הספר באמזון יצורף למטה. דוקטור <סע> שפירא. <סע> תודה רבה, ונאחל... שמחתי שיהיה <שמח> חג שמח וכשר, <שמח> ושעם ישראל, ואם לומדים איזשהו משהו, לקח מהדבר הזה, אם צריך ללמוד משהו, העניין הזה, הרצון הזה של חזקיהו, של לאחד את העם על חשבון ויתור, הלוואי וגם אצלנו היום, ‫המנהיגים שלנו היו מוכנים לוותר על דברים על מנת לאחד את העם הזה. כמה שזה חשוב. מילים כדורבנות... תודה <באת> <באת> רבה לכולם, חג פסח שמח, וחברים, לא לשכוח להיכנס לפטריון, להפוך לפטרונים של הערוץ, ולעזור להמשיך לנו לשדר. בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה.